אוקיי, אז כמו שאתם רואים שאני מחייג דרך הטלפון, כמו כל דיבורית, השעון כבר משתלט על זה למעשה, ופה אני כבר רואה את כל הסטטוס של השיחה, שזה מטורף, כן? זה אשכרה עובד כמו שצריך. אני בספיקר ואני יכול לחזור חזרה לטלפון אם אני רוצה. מה המצב, אמיר? בסדר, אני שם אותך רגע בלייב פה באיזה סקירת וידאו, זה מפריע לך או שאתה בסדר עם זה? מעולה, אז אני רוצה קודם כל לשאול אותך איך אתה שומע אותנו. שלום חברים, צביקה כאן, והיום אני חושב שאני עם אחד השעונים הכי זולים שסיקרתי אי פעם, אבל הוא גם אחד השעונים שעושה הכי הרבה, וזה קצת מוזר לראות שהגענו לעידן שבו אתם יכולים לשים 50 שקלים, ושימו לב, לזרוק את הטלפון שלכם לפח, לא את השעון, את הטלפון, גם את השעון האמת, כי השעון הזה שאנחנו מסתכלים עליו היום, הוא למעשה הלינוו T8, והלינוו T8 הוא שעון שעושה די הרבה דברים, הוא יכול להחליף באופן מלא את הטלפון שלכם, לפחות ככה זה נאמר לנו בסרטון הסבר על השעון הזה, ולמעשה הוא מגיע גם עם מצלמה, גם עם פייסבוק, גם עם וואטסאפ, וגם אם בערך כל התוכנות טלפוניה שאתם רק צריכים, מקום לסים קארד שלכם, מיני סים אגב, לא מיקרו, שימו לב לזה, כי כולנו כבר במיקרו ואתם תצטרכו את המתאם. ובנוסף לזה, גם כרטיס זיכרון. אז כל הדברים האלו, בשעון שעולה 50 שקלים, ואתם יודעים מה? הנה הוא פה, אתם רואים נכון. אני לא עם השעון של שיומי היום, אני כבר כמה ימים בודק את השעון הזה, מתנסה בו מכל הכיוונים, אני אגיד לכם בדיוק מה אני חושב. ואם זה הגיוני שבכלל ב-50 שקלים אתם תקבלו שעון חכם שיודע לעשות משהו ששעון אחר עושה באלפי שקלים או במאות שקלים, אנחנו נבדוק את זה היום. אם אתם פעם ראשונה בערוץ, אתם רוצים להירשם אלינו על ידי לחיצה על הכפתור האדום פה למטה, אני בגדול שמתי לעצמי משימה לסקר כמה שיותר גאדג'טים ודברים חדשניים, טכנולוגיות חדשניות מגניבות, וזה די מה שאני עושה פה בשנים האחרונות בערוץ קופטר דיל. התחלתי מרחפנים ומאז עברתי עוד מאות סוגי מוצרים. עוד מאות מוצרים שונים. סוגי מוצרים אני עדיין ב-10. אז בואו רגע נסתכל על ה-T8, כמו שאתם רואים אני הזמנתי אותו בצבע הכחול. אחד הדברים המעניינים בשעון הזה, שבאמת יש לו הרבה מאוד כפתורים, אם ראינו על השיומי כפתור אחד בקושי, פה אנחנו כבר יכולים לראות מחברים, כפתורים, יש לנו את המיני USB פה שהוא גלוי להתנת השעון, יש לנו פה את האפשרות לפתוח כמובן את השעון מהחלק האחורי שלו, ושני כפתורים, כאשר אני לא בדיוק שמתי לב מה ההבדל ביניהם, אחד מהם פותח את המצלמה, אבל אתם יכולים גם לפתוח את המצלמה דרך המניו, אז איזשהו סוג של קישור למצלמה. עכשיו המצלמה פה לא משהו בכלל, ונכון, זה עולה 50 שקלים צביקה, אני יודע. עדיין, המצלמה פה עם עדשה מאוד מאוד צרה, זה אומר שאתם בערך מסתכלים כמו על דרך צינור של קשית של כוס שתייה או משהו, בקבוק שתייה, זה משהו מאוד מאוד צר, אתם לא תוכלו להוציא את זה, לדוגמה גם עכשיו שאני מסתכל על התמונה מהמצלמה, אני רואה נגיד עכשיו רק בקושי רבע מהמקרר הזה, אז זה משהו שבאמת הוא קצת מוזר, המצלמה פה ממש מוזרה, לא יודע אם באמת הייתי יכול להשתמש בה, באור יום כמובן המצלמה הזאת יותר טובה בגלל החיישן הקטן שיש פה, אז אתם לא תקבלו תאורה טובה בחושך מן הסתם. למען האמת אפילו אם אין לכם אור בכלל, אתם פשוט תראו שחור על כל המסך. אבל עוד משהו שיש בשעון הזה זה שהוא שעון, אז כשאתם מפעילים אותו, ואגב, הוא לא מפעיל את עצמו ברוב הפעמים שאתם עושים תזוזה עם היד, וזה קצת מבאס. אתם רואים את השעון האנלוגי הזה, כאשר כמובן אני מניח שיש אפשרות להחליף פנים בשעון הזה. לי אישית, אני יכולתי לראות שבלחיצה אחת אפשר להגיע לפנים שונות מהכפתור, אז אין לכם פה איזשהו כפתור פיזי לעשות את זה, אתם פשוט נותנים לחיצה על השעון, שזה מאוד מוזר, אבל זה מה יש ב-50 שקלים. אגב, סתם מידע נוסף על השעון הזה, השעון הזה הוא מבין השעונים המדורגים ביותר בקטגוריית השעונים החכמים באתרים הסינים, וזה מה שרגע גרם לי להזמין אותו ולהגיד לכם איך הוא. אז המצלמה כבר אמרנו לא משהו. בואו נדבר על שאר הדברים שיש לכם בשעון. קודם כל, מערכת טלפון מלאה. זה אומר שאני למעשה יכול לראות פה היסטוריית שיחות, אני יכול לקרוא הודעות. כמובן שאין עברית, כמו עם כל דבר בערך סיני שאני מכיר. והמנגנון טאץ' פה הוא טוב, זאת אומרת אני באמת מצליח לנווט פה במסכים על ידי לחיצה עם האצבע, וזה משהו שהוא יחסית מוזר, אני חייב להגיד, כי לא ציפיתי שזה יהיה בטלפון,
של 50 שקלים. אגב, אחד הדברים שאתם יכולים לעשות עם השעון הזה, שאני חושב שהוא ממש מגניב, זה לבחור אם אתם רוצים להשתמש בכרטיסים או לא. זאת אומרת, גם אם אתם לא תשתמשו בכרטיסים, הוא עדיין מדבר בבלוטוף עם הטלפון שלכם, ואתם עדיין תקבלו התראה על שיחות, אתם עדיין תוכלו לענות לשיחות האלו מהשעון עצמו, ובוא רגע נעשה הדגמה מהירה של זה ונראה איך זה עובד. אוקיי, אז כמו שאתם רואים שאני מחייג דרך הטלפון, כמו כל דיבורית, השעון כבר משתלט על זה למעשה, ופה אני כבר רואה את כל הסטטוס של השיחה, שזה מטורף, כן? זה אשכרה עובד כמו שצריך. אני בספיקר ואני יכול לחזור חזרה לטלפון אם אני רוצה. מה המצב, אמיר? בסדר, אני שם אותך רגע בלייב פה באיזה סקירת וידאו, זה מפריע לך או שאתה בסדר עם זה? מעולה, אז אני רוצה קודם כל לשאול אותך איך אתה שומע אותנו. אותי ועוד איזה משהו כמו מאות צופים שעכשיו צופים בזה. אני שומע. אוקיי, אז אני מדבר איתך עכשיו דרך שעון שעולה 50 שקלים, שיודע לעשות שיחות טלפון. אז זה רגע באמת הבדיקה. כן, האמת אני מצליח להבין אותך, אבל שומעים אותך קצת מחוספס, אבל זה שאני בכלל שומע אותך זה די היסטרי. הבנתי. זאת אומרת, אבל אתה מדבר איתי דרך עכשיו, דרך, כאילו, אתה מחזיק את הטלפון צמוד לראש, נכון? כן, צמוד לראש, כן. מעולה, אז טוב, תשמע, זה שאני מצליח לנהל את השיחה הזאת זה כבר מפתיע, ותודה רבה, אמיר. אגב, מי שלא מכיר את אמיר, אמיר מעלה סרטונים בערוץ גיימר דיל של, שלא משחק במשחקי וידאו, אז אני שם לכם את זה גם עכשיו בכפתור איי, וגם בתור של סרטון פה למטה. אמיר, החבר'ה ישמחו להגיע אחרי זה לגיימר דיל ולבדוק את הסרטונים שלך. אש, תודה רבה אמיר. יאללה. יאללה ביי. אז כמו שאתם מצליחים לראות, הצלחתי לנהל שיחה ואני חושב שזה די מטורף. אני מנהל שיחת טלפון דרך שעון שעולה 50 שקלים, מצליח למעשה להתקשר, לנתק, לדבר, אחרי זה אני יכול להיכנס כמובן ולעשות עוד שיחות, אני לא צריך שום דבר. מצד שני אני חייב להגיד, אני נמצא באזור שקט, וזה משהו שהוא קצת מפריע לי, כי הווליום פה כמו קולים, כל השעונים בערך בעולם שיודעים לנהל שיחות טלפון, הוא לא גבוה, כולל ב-iWatch האחרון שיצא, ואם אתם באזור רואה שיהיה לכם קשה מאוד לנהל את השיחה, אתם תצטרכו להצמיד את זה לאוזן, זה יהיה ממש מוזר כאילו, אבל זה משהו שיש פה. יש פה גם כמה אפליקציות, שזה גם ייחודי מאוד, יש פה וואטסאפ, יש פה פייסבוק, את האפליקציות האלו אתם תוכלו להפעיל ברגע שאתם מכניסים כרטיס זיכרון, וגם לפי דעתי את הכרטיס מייקרו סים מן הסתם, כי זה פשוט יהפוך להיות הטלפון שלכם. דמיינו רגע סיטואציה שבה אין לכם טלפון וזה כל מה שיש לכם. אני חושב שאני הייתי יכול להסתדר עם זה, גם עם הוואטסאפ, גם עם זה. צריך לבדוק איך העברית עובדת שם. לא בדקתי את זה, כי אין לי תמת עם מיקרו סים, אבל זה משהו שהוא באמת, אתם תוכלו להשקיע את ה-50 שקלים מקסימום, תוכלו רק לנהל שיחות טלפון עם השעון הזה, שזה לבד כבר אומר שהוא שווה את מה שהוא עולה. יש פה מחשבון, יש פה יומן, יש פה שעון מעורר, יש פה את כל מה שהייתם מצפים לקבל מטלפון סלולרי, רק בשעון שלכם, גם מכשיר לניגון אודיו וכמובן פדומטר, שזה יגיד לכם כמה צעדים לקחתם. עכשיו אני בדקתי בימים האחרונים את הפדומטר פה, הוא עושה עבודה טובה, הוא לא מתקרב לדיוק של השיומי, ואם אתם לא רואים סקירה על השיומי, תסתכלו בכפתור איי, זה שעון באמת מטורף, שאני אישית משתמש בו, אבל אין לו את הפונקציה של השיחות טלפון. ופה יש את הפונקציה של השיחות טלפון, וזה פשוט עובד מעולה. אז זה משהו שהוא באמת, אני חייב להגיד, הפתיע אותי, והיתרון הגדול של השעון הזה, השקעה של 50 שקלים, ואתם יכולים לדבר עם אנשים דרך הטלפון. זה בסך הכל דיבורית, אחרי הכל, אבל ברגע שאתם גם מכניסים כרטיס סים, יש לכם גם טלפון פה. אני מקווה שרגע נהניתם מהסקירה הזאת. מבחינת זמן סוללה, השעון הזה יחזיק לכם בקלות את היום השלם פלוס, כמו רוב מכשירי השעוני אנדרואיד למיניהם. הוא לא יחזיק לכם שבוע כמו השעון שיומי, זה משהו שאני חייב להגיד, אבל עדיין זה מרשים וזה מספיק טוב אם אתם רוצים לשיחות טלפון מהשעון מאיזושהי סיבה. אם אתם רוצים לקבל עוד סקירות על שעונים, סתכלו רגע פה, אני שם לכם שתי סקירות, כאשר זה הסקירה על השעון שיומי, שאני חושב שהיא גם מעניינת מאוד, אז תסתכלו גם עליה, ועוד סקירת בונוס פה למטה. ופה יש לכם את האפשרות להירשם לערוץ, תירשמו אלינו, תצטרפו אלינו, אל תעזבו אותי פה לבד, בסלון הזה. הייתי צביקה, יאללה ביי.